תגידי שלום לאבא, אנחנו מצלמות, אנחנו עושות היום אמבטיה, היום יום שישי, 11 לשביעי, ואנחנו צריכות כבר להגיע לעשות אמבטיה. האמבטיה מחכה, ואת צריכה להתפשט. אז אנחנו מצלמות אותך מתפשטת, תפלו לבכות, הנה, בואי נראה, איך אנחנו מתפשטות. כן, אנחנו מורידות בגדים, כן, איזה יופי, כן, אנחנו מתפשטות, איזה כיף לנו, לא ככה ממה, רק ככה, כן, איזה יופי, אנחנו מתפשטות, נראה איזה הרתעות, יש לנו, אבל אריאל שמחה, כן. תגידי בואי